קרה מזמן, לפני 41 שנים. גם אני הייתי ילדה קטנה. הוריי דאגו, פינקו וחינכו אותי, שמרו והגנו עליי. לקחו לטיולים, לים, לחופשות, נסיבות, יום הולדת ומה לא. בעיקר דאגו לבריאות הגוף והנפש שלי כילדה. עברו חלפו אביבים רבים, ואני גדלתי לי בשנים. מילדה קטנה הפכתי לנערה, חיילת ואז לאישה. התחתנתי עם אהוב ליבי ניסים, נולדו לנו 3 ילדים מדהימים, פריאל, אבירם ונוגה, שהפכו אותי עכשיו לאימא בעצמי. כל יום שעובר אני אוהבת אותם יותר, ודואגת ומגוננת יותר, ורוצה שכך תמיד זה יישאר. שיהיו בריאים, מאושרים ומוגנים, שלא יעונה להם חלילה דברה, או שחלילה דימה תזלוג מעיניהם הרכות והתמימות. אני ובן זוגי עושים הכל בכדי לתת להם את הטוב ביותר, את השקט והשלווה לגדול כילדים, כילדים בריאים ומאושרים, ובעיקר מוגנים ושמחים. אנו כהורים משתדלים לתת להם כלים לחיים טובים, כאנשים בוגרים בחברה, שידעו מהי נאמנות, אהבה, קבלת האחר, שמחה, כבוד לזולת, השכלה, את דרך הישר, איך להתמודד עם מצבים רבים, להיות נדיבים, לקרוא ספרים, לראות סרטים, לאכול אוכל טוב, לרקוד, לשמוח, ליהנות, לנפוש, ללכת לים, לבלות עם חברים, לבלות בחיק המשפחה, חגים, מסיבות ועוד. אך בתוך כל זה, לא תמיד אנחנו נמצאים, ולכן החשש גדול ביותר הוא בגלל המציאות שם בחוץ. לא פעם אנו שומעים על סיפורים קשים במדורי החדשות ובכל אמצעי התקשורת. אני בטוחה שאפשר לשנות גם את מה שנראה לנו עבוד בחברה בה אנו חיים. אבל חשוב שנדע ונבין, אחד ועוד אחד ועוד אחד זה המון. כולנו ביחד נוכל לשנות את העתיד אם נדאג ללמד את ילדינו שלנו שיגדלו לאנשים מחונכים ומתורבתים, ששומרים ודואגים לאחר. אנשים בוגרים שלא רוצים לפגוע באחר, אנשים מבוגרים שרוצים בטובתו של האחר, בדיוק כמו שהם מייחלים לעצמם. אז נוכל לישון בשקט, בזמן שילדינו שלנו גדלים להם ויוצאים מהקן ובונים להם קן משל עצמם, עם ילדים קטנים משלהם, לחברה בריאה ובטוחה עבורם. אז הורים יקרים, נכון שאנו רוצים בהצלחתם של ילדינו יקרים, ונכון שהם הגאווה שלנו, אך חשוב שנזכור ונדע שברגע שאנו ההורים נותנים יד למראה ולייצוג הילדים שלנו, מאפשרים שיאפשרו וילבישו אותם כמו מבוגרים, שישירו ויופיעו ויבשלו ויתנהגו ממש כמו מבוגרים, אנחנו פוגעים בעצמנו בחינוך שאנו מייחלים לו. הצלחה וגאווה יכולה לבוא ולהתאפיין בדרכים רבות, גם כאשר אתה נראה ומתנהג כמו ילד. בואו לא ניקח מהם את הילדות לפני שהיא עוברת מעצמה, לכל דבר יש את הזמן שלו. היום, כאשר הם ילדים, בואו נדאג, נאהב, נלמד, נחנך, נשמור ונגן. זה באחריותנו. בואו נגיד ביחד, די, די לשימוש המגוחך בילדים. Because I'm happy.